לעוד שביתה, הפעם של עובדי חברת פלאפון, גם שם ועד העובדים החריף הבוקר את המאבק והשבית את מוקדי השירות בירושלים ובבאר שבע. כאן נמצא המוקד הגדול ביותר, הפרטים בכתבתו של איציק זוארץ. בעד הוועד, ואני גם אמרתי את זה, גם אמרתי את זה לג'יבלי בפנים, אמרתי אני בעד הוועד, אבל עוד פעם, אני כפר, אני משלמת לימודים, מאיפה אני אביא את הכסף הזה אחר כך? כן, אבל עכשיו מי ישלם לי משכורת? גם הבוקר של עובדי פלאפון מתחיל במחאה. כך זה נראה מחוץ למוקד השירות הטלפוני של החברה בבאר שבע. עובדים חברי ועד מנסים לשכנע את עובדי המוקד שלא להיכנס למשמרת. ההנהלה מן הצד השני מנסה למנוע את ההשבתה. חברת פלאפון לא מכירה בנו בהתאגדות שלנו. אנחנו ארגון היציג בפלאפון. כרגע יש 1735 עובדים שהצטרפו להתאגדות הזאת ועדיין היא לא מכירה. זהו יומה השני של שביתת עובדי פלאפון שדורשים בסך הכל להתאגד. הבוקר השביתו העובדים את המוקד בירושלים ובבאר שבע, המוקד הגדול ביותר של החברה שבו מועסקים 250 עובדים. היום הם טוענים, הנהלת פלאפון שמתנגדת להקמת הוועד שברה את הכלים. אתמול הייתי בישיבה, באו לאוטו שלי, בלי לידע אותי, גנבו לי את האוטו מהחניון שהייתי בישיבה, ירדתי לאוטו שלי, אין לי אוטו, הארנק שלי בתוך האוטו. נעלם לי כסף מהאוטו. תראה איציק, דקה אחרי שדיברתי איתך היום בטלפון, שאמרת לי שאתה רוצה להגיע, נתקו לי את הקו. כל זה קורה רק בגלל שאני רוצה ועד בפלאפון. שיפסיקו את ההפחדה של העובדים, שיפסיקו את כל מה שהם עושים בחברה. מה שהם עושים בחברה, הם פשוט הורסים את החברה עכשיו. הורסים את החברה. בינתיים ההנהלה לא מוכנה לדבר עם העובדים. מחר הם מתכוונים להמשיך ולהשבית מוקדים נוספים, עד שהחברה שחלקם עובדים בה שנים ארוכות, תסכים לדבר איתם. אני חושש לאבד את המקום, כמו שכל אחד חושש את המקום. בגלל זה יצאנו למאבק הזה.